יום חמישי מחכה לכם מכבי פתח תקווה, מועמדת מספר אחת לעלייה בעצם. איך מתכוננים למשחק הזה? קודם כל משחק קשה מאוד נגד קבוצה באמת, כמו שציינת, מועמדת מספר אחת לעלייה, קבוצה עם חומר שחקנים מדהים, שעדיין לא הפסידה עונה. אני מקווה מאוד שהפסד הראשוני בעפולה, משחק באמת באמת קשה. אבל בסופו של יום בליגה הזאת הכל יכול לקרות, הפועל עפולה יכולה להצליח נגד כל קבוצה, וכמובן גם יכולה להפסיד לצערי לכל קבוצה. זו ליגה מאוד מאוד שוויונית. מכבי פתח תקווה, אני מסכים שהיא בלבל טיפה יותר גבוה משאר הליגה. נעשה את המקסימום באמת בשביל להוציא נקודות. נגד הפועל קטמון ראינו שבחרת לעשות חילוף בעמדת השוער, ראינוג במקום גל ברזני. לא כל כך הצליח. למה בחרת לעשות את זה? לא כל כך הצליח, זה לא בגלל ראינוג בו, לא בגלל גל. בסופו של דבר, הקבוצה התחילה את העונה בצורה לא טובה. דברים שלא הולכים בצורה כזו. כדאי לשנות ולנסות, גל הוא מוכשר מאוד, הוא צעיר, הוא שוער עתיד של המועדון, אבל בשלב הזה של העונה ואיך שהתפתחה, פתיחת העונה הזאת, עדיף גם להוריד ממנו טיפה לחץ, להביא שיהיה טיפה יותר מנושא. גל התחרה, גל הוא בהחלט אישיות טובה, ואני בטוח גם שיתרום לנו בהמשך. מה קורה בגזרת המנודים, אלמוג שנקור ושינר מורד, אתמול גם לא אושרתם להם להתאמן? קודם כל, המילה מנודים היא מילה לא נכונה. בסופו של דבר המועדון הוא מעל הכל, וברגע שהמועדון קיבל, אני קיבלתי החלטות מקצועיות לשחרר שחקן כזה או אחר, באופן טבעי אין להם חלק בתרגולים טקטיים ובתרגולים שיש להם משמעות לקראת המשחק. קיבלתי החלטה, אני חושב שגם השחקנים צריכים לכבד אותה, הם יקבלו פה את כל הרספקט ואת כל התנאים להתאמן בצורה שאנחנו נאמר להם, ו... עד שימצאו קבוצות. אוקיי, ומאז שהצטרפת בעצם הצטרפו שתי שחקנים, יהיה עוד שינויים בסגל, עוד חיזוקים? הכל בסופו של דבר זה נגזרת של כסף, וכרגע מבחינת תקציבית אנחנו לא יכולים להרשות את עצמנו לצרף שחקנים. הייתי רוצה לצרף עוד שחקן אחד לפחות, כרגע זה לא יצא לפועל. נתמודד עם מה שיש, ויש דברים טובים בהפועל עפולה. אני חושב שמי שהיה במשחק בקטמון ראה קבוצה טובה, ראה קבוצה שיודעת לשחק כדורגל, קבוצה שהייתה טובה מהיריב, לצערי בסופו של דבר ספגה שער בדקת הסיום. אבל אני חושב שאפשר לשאוב המון אופטימיות מהמשחק האחרון. אוקיי, תודה.